הרבה פעמים אנחנו מגיעים למצבים בחיים שאתה לא מבין למה זה קורה לך הסיפור הזה. אתה בא הביתה, אתה רואה את הילדים רבים מכות אחד עם השני, אתה רואה את הגברת במקום לראות מה קורה לילדים דברת בטלפון עם החברה שלה, אתה מהבוקר בלי אוכל אז אתה ניגש למטבח לראות אולי יש איזשהו סיר מונח על הגז, אין כלום. באותו רגע, למה זה קורה לי הסיפור הזה? כשאתה כאן במצב הזה בא ואומר, אבא, זה לא אשתי, זה לא הילדים שלי, זה אתה ארגנת לי את המצב הזה. אתה ארגנת את זה. אתה עומד מאחורי ההצגה הזאת. כל סיטואציה שקורית לבן אדם והוא לא מצליח לקלוט, למה? למה זה קורה לי? ואתה מיד אומר, אני לא מבין למה, אבל אני מאמין שזה מאת השם. לזה קוראים חסד נעורייך, ואת זה השם אומר, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך. זה נקרא לכתך אחריי במדבר. גם לנו יש מדבר. כל אחד מאיתנו יש לו מצבים של מדבר, אבל לזה צריך אמונה. ככה השם רוצה. רבותיי, זה היסוד הראשון בחיים שלנו.